עלינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. מה הוצאו? מה הוצאו? מה הושעתי לך לשבח תפילתי לשם תודה לזבח. בראבו, אתולילו בני. אז אגמר בשיר מזמור חנוכת המזבח. אז אגמר בשיר מזמור חנוכת המזבח. ברוסית יאללה באשה. יש לי חנוכה ברוסית? לא יודע מה, הצבא האדום. אתם רוצים שיר בצרפתית? לחנוכה? שיר בצרפתית, בוא נצא לדין. חג שמח לכולם.